שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב בתוכנית הביטחונית. אירעו היום ביום ההקלטה אירועים קשים בשכם, אירועים ביטחוניים, ואנחנו עם יוני בן מנחם המזרחן, הוא לשעבר מנכ"ל רשות השידור ובשבילי המנהל, תמיד המנהל. שלום לך יוני בן מנחם. שלום. מה קרה שם? מה שקרה זה שכוחות צה"ל, בהתבסס על מידע מודיעיני מדויק, נכנסו בכוחות גדולים, כמובן בתחילה הייתה כניסה חכמה לתוך הקסבה של שכם, אחר כך התווספו עוד כוחות שצרו על בית בתוך הקסבה, שם מסתתרים מחבלים באותה קבוצת טרור הידועה בשם גובה הריות או ארין אלוסות בערבית, וחילופי אש ממושכים, קרב של כמה שעות, יש כבר דיווחים על שני מחבלים הרוגים ועוד יותר מ-30 פצועים פלסטינים, בצד שלנו כנראה נכון לשעה הזאת אין נפגעים, אז זה חלק מהפעולות של צה"ל לסכל טרור, נוכח העובדה שהרשות הפלסטינית לא נלחמת בטרור בצפון הגדה, מסרבת למעשה להילחם, אבו מאזן לא רוצה שום עימות עם המחבלים החמושים, מסרב לעצור אותם, מסרב להחרים את נשקם, וזה משאיר וקום בשטח, וצהל נכנס לתוך הוואקום הזה. הייתה גם הצעה אמריקאית שהביאו אותה לאבו מאזן, הביאו אותה ראש ה-CIA, וויליאם ברנס שביקר פה, וגם שר החוץ טוני בלינקן, הביאו לו הצעה שגיבש הגנרל האמריקני מייק פנזל, שהוא המתאם הצבאי בין הממשל האמריקני לכוחות הביטחון של הרשות הפלסטינית, לאמן, שהרשות הפלסטינית תאמן בסיוע אמריקני כמה אלפי אנשי ביטחון פלסטינים למלחמה בטרור, ולפרוס אותם בשכם ובג'נין, ובכך למעשה לייתר את הפעילות של כוחות צהל, אבל אבו מאזן סירב גם לרעיון הזה, זה מאוד הכעיס את האמריקנים, עכשיו אומרים שהוא התרצה והוא מוכן לדון בזה, נראה, זה אי אפשר להאמין לשום מילה שהוא אומר. וכדרכם של קודמיו של אדון אבו מאזן והמנהיגות הפלסטינית, אם כן לדורותיה, הם ידעו תמיד, תמיד, תמיד לפספס בצמתים שהם עמדו בבחירות ובהחלטות שלהם. והנה לדעתי עושה זאת שוב, ובהצלחה יתרה. הצרה היא שההצלחה שלו נזק שלנו. תאמר לי, האם אני אצדק אם אני אומר שמה שקורה בצפון הרשות, לא יודע איך לכנות זאת. צפון הגדה. צפון יהודה ושומרון. בסדר, צפון יהודה ושומרון. האם אני אצדק שהתפתחה שם מעין פתח-לנד שמזכירה לי את הפתח-לנד בירדן, ואחר כך הפתח-לנד שהייתה בלבנון? אני צודק שזה מין כאילו מובלט וזה שלהם? אתה צודק בהחלט, אבל זה לא פתח-לנד, זה ג'יהאד איסלאמי לנד. נכון, נכון. זה של הג'יהאד האיסלאמי. כן. כן. זה של הג'יהאד האיסלאמי. זה למעשה תהליך שהתחיל מאז מבצע שומר החומות במאי 21, היה פה וקום בשטח, ארגוני הטרור הרגישו את הוואקום הזה, הרגישו שאבו מאזן לא מוכן להיכנס איתם לעימות חזיתי, ובהדרגה הם דחקו את הרשות הפלסטינית, את הכוחות הביטחון שלה הצידה, גם בשכם, גם בג'נין, ועכשיו גם מתפשט לטולקרם ולאזורים הכפריים של מסביב לשכם ולג'נין. בינתיים גם הגיע כסף רב מאיראן דרך הג'יהאד האיסלאמי, שבכסף הזה הם רוכשים כמויות גדולות מאוד של נשק, הנשק מגיע מוברח מירדן ומירדן עובר לצפון יהודה ושומרון, וככה אנחנו מדברים היום. אם אתה רוצה שנסכם פחות או יותר את מה שאתה קראת לו הפתח-לנד הזה, אז יש לנו באזור הזה יותר מ-1,000 מחבלים חמושים ועשרות אלפי כלי נשק וכמויות גדולות של תחמושת, שכל אחד שם מחזיק נשק ועושה בו מה שהוא רוצה, וזה מצב מאוד מאוד מסוכן לישראל, זה לא יכול להימשך ככה. הממשלות הקודמות, זה תהליכים שקרו בתקופה של ממשלת בנט ואחר כך ממשלת לפיד, גנץ, שר הביטחון דאז, בני גנץ,
הכריז על המבצע הזה שנקרא שובר גלים, שזה מעצרים מדי יום שצהל נכנס על סמך מידע מודיעיני, כמו שראינו היום בשכם, ועוצר מחבלים פה ושם, אבל זה לא מסוגל לחסל את התופעה. מה שצריך זה לכפוש את השטח מחדש לתקופה מוגבלת של לפחות חודש ימים, להכניס כוחות גדולים של צהל ולנקות את השטח בצורה יסודית, כמו שעשינו במבצע חומת מגן. זה כרגע הפתרון היחידי שיכול לעבוד, כל השאר זה פתרונות חלקיים. גם המבצע הזה היום בשכם, אם הוא יצליח, וכנראה שהוא מצליח, זה לא ישים קץ לטרור, מכיוון שאמרתי לך כבר, אפילו כבר יותר מ-1,000 מחבלים חמושים בתוך השטח עצמו. We'll be right back.